אור, ראית את האימייל? איך תראה אצל אמא? איזה אימייל? רגע. אני ספרתי את המון. עליזה, בואי חמודה. עליזה! עליזה! בואי תראי אימייל. ממי? רגע, יש פה אמרתי שיש בשורה משמחת. אז הלכתי לקבל. באמת? ואיך היה? בסדר. ומה עשיתם? אימייל דגלים. מה, קיבלת אימייל? למה? כן, רק שנייה. ממי? יש לו ציור? שרון טאקר! כן. אבל יש פה גם תמונה, אז תקראו מה כתוב, עליזי. רגע. רק שנייה, אני אפתח את זה גדול. יש פה גם תמונה שסתיו אחרי זה, יש תמונה מאוד מאוד יפה. הנה, זאת תמונה. עוד דקה. די! יהיו חברים? כן. יהיו בסוף... רגע, אבל תחצה לתמונה, יש לי תמונה נורא יפה. אוקיי. אז אני לא שמתי לתחום. אוקיי. מה? אני רוצה. רגע, אני רוצה. איפה אני רוצה? מה זה? מה שהם כתבו למטה? מה זה הדבר? תביאי קצת, וואו! וואי, הם מקבלים את החיה הזאת איתם? אני מקווה ש... יו, איזה מדליק. אבל מה אתה רוצה ממני? רגע, אתם רוצים גם להגיד משהו בווידאו ליונתן? כי אנחנו חושבים לשלוח את הווידאו הזה ליונתן. אוקיי. כן, תגיד. קודם עליזה. קודם עליזה הגדולה. לא. יש לך משהו להגיד? אבל אולי תתחיל מההתחלה. אי אפשר להתחיל מההתחלה. אבל אני לא רוצה שתשלח את זה. רגע. תגידו דרישת שלום ביום. תגידי, מאחלים לכם נסיעה טובה. עדיין לא התחלת? משהו. לא, אני לא מדברת. טוב, אור, יש לך משהו להגיד ליונתן? לא. חוץ מה שאני קפוץ על אמא כל הזמן. מה דעתך על האימייל שקראנו? אני מתגעגע אליך. שלום ליבה. עליזה, יש לך משהו להגיד ליונתן? מה? תגיד שהם ביישנים. נעמה, התבקשתי להגיד שהם ביישנים. נעמה, יש לך משהו להגיד ליונתן? יונתן, שלום. כשתגיע תהיה יונתן הגדול, וגם יעל תהיה יעל הגדולה מאוד, ואפשר יהיה ללמוד אצלכם אנגלית. תסכימו ללמד אותנו אנגלית? אור, למה אתה נועל את עצמך במרפסת? די! יש לך משהו להגיד ליונתן? שלום! ומה אתה מאחל לו? רגע, רואים אותך בווידאו. תגיד משהו ליונתן, נו. איפה הוא? אני שולח את זה ליונתן באימייל. שלום, יונתן. כן?
אז נעבור